נטע אלחמיסטר ונועה בני מצטלמות יחד לקמפיין, וממש לא נראה שהן סובלות. בריכה, בגד ים, תכשיטים, יותר מזה. הן חברות כבר 4 שנים. לעסק הן נכנסו יחד לפני שנה, אחרי שהבינו שליצירתיות ולחוש האופנה המשותף שלהן יש פוטנציאל עסקי. כל אחת יודעת את הכל, אבל יש ימים שאני לוקחת פיקוד על תחום מסוים, והיא לוקחת פיקוד. לפני קרוב לחודשיים, נטע ונועה יצאו מהאינטרנט לעולם שבחוץ. עכשיו מי שרוצה לראות את הדגמים שלהן ואותן בלייב, יכול להגיע לחנות שלהן בתל אביב. בעניין של הפתיחת חנות, היה לנו עניין של לחצים, וקצת שם נתקענו, כי היא רצתה אזור מסוים ואני אזור מסוים, וכל אחת מטרות שונות, ופה את כבר אומרת, אוקיי, זה לא עסק, זה כבר משהו מעבר, זה כבר לא משהו חובבני, אנחנו יוצאות מהבית החוצה. והנה, גם פה הסתדרנו ופתחנו בתל אביב בסוף, אז דווקא הכל בסדר. הדוגמנית העיקרית של בגדי הים של נטע ונועה היא נטע עצמה, כמו שאפשר לראות בחשבון האינסטגרם שלה, שמכיל הרבה בגדי ים והרבה אור חשוף. לפני שבועיים היא שחררה פרסומת שחלק מהצופים הגדירו כפרובוקטיבית. לנטע אין שום בעיה עם ההגדרה הזו. זה קליפ שעשיתי לפשן טיווי, האמת, כמובן עם הבגדי ים של בננות, וכל פעם שאני שים בגד ים זה יראה פרובוקטיבי, אז סבבה לגמרי. כאילו מבחינתי אני שלמה עם מה שעשיתי, כל עוד לא הייתי שלמה לא הייתי עושה את זה. דווקא קיבלתי המון המון פרגונים, וכן, אני גם רואה אותו מככב בעוד רכילויות, אז אני חושבת שכל עוד הוא שם, עשיתי משהו נכון. ומה זה משנה מה אחרים חושבים? העיקר שהחבר שלה, כדורגלן רמי גרשון, מפרגן לה עד הסוף. הבן זוג שלך זרם עם זה? אף על זה. כן? מה, את לא מבינה? אין, אני אומרת לך, רמי זה לא כמו גבר רגיל, הוא מאוד מאוד מפרגן, הוא ממש אהב את הקליפ. הוא מפרגן כי הוא רואה אולי משהו שונה, הוא רואה דרך להצלחה. אז אין איזה קווים אדומים, משהו שהוא מערך לא לעשות? יש קווים אדומים, מבחינתי ירום זה קו אדום, וכן, יש דברים שהוא אומר לי שפחות הוא היה מעדיף שאני אצטלם, אבל לא ברמה שהיום אני שולחת לו תמונות ומאשרת, לא, הוא סומך עליי. בתור נשות עסקים מצליחות, יש להן עצה למי שרוצה לנסות גם. לפני הטיפ, אני חושבת שאני ונועה נתנו להמון המון המון בנות השראה, ואם תשימי לב, כל בחורה שנייה היום בארץ מקימה עסק. לאו דווקא בגדי ים. אם מישהי חושבת שהיא עוסקת במשהו שהיא באמת מאמינה בו, אז שתעוף על זה, כי אי אפשר לדעת לאן זה יתגלגל.